אז מי המובילים בחקיקה? חברות הכנסת או חברי הכנסת? התשובה מורכבת יותר ממה שחשבנו. אבל תכלס, אם זה היה פשוט, אני הייתי מיותרת כאן. בואו נסביר. עד הכנסת ה-14, נשים היוו בין 6 ל-10% מכלל חברי הכנסת. מעט. אז כמעט לא היו חוקים שחוקקו חברות כנסת. ובכל זאת, בכנסת השמינית, שיעור נשים היה רק 9% מכלל חברי הכנסת, אבל הן חוקקו 31% מכלל החוקים. כמעט חוק אחד מכל 3. מאז הרבה השתנה, וכך גם בכנסת. שיעור חברות הכנסת גדל, וכך גם מספר החוקים שיזמו והעבירו הח"כיות. בכנסת ה-20 כיהנו 37 חברות כנסת. הן יזמו שליש מכלל החקיקה הפרטית שהתקבלה. ככלל, חברות הכנסת יזמו יותר חוקים מחברי הכנסת. על כל 10 חוקים שיזם חבר הכנסת, יזמה חברת הכנסת 14 חוקים. 40% יותר הספק פרלמנטרי, אם תרצו. זה כמובן בממוצע, כי לדוגמה בכנסת ה-25, הכנסת הנוכחית, נשים הן רבע מכלל חברי הכנסת, אבל עד כה הן יזמו רק 13% מהצעות החוק הפרטיות שהתקבלו. הייתה גם כנסת שבה חצי מהצעות החוק היו ביוזמת הח"כיות וחצי ביוזמת הח"כים. הכנסת ה-24, שם שיעור הנשים היה 29%. למרות מגמת ההתקדמות, עדיין יש פער משמעותי לטובת הגברים בין מספר החוקים שיזמו חברי הכנסת לבין מספר החוקים שיזמו חברות הכנסת. אבל ראינו שזה קשור לכך שמספרן של חברות הכנסת נמוך משמעותי ממספרן של הגברים. זה כבר תלוי בכם, ציבור המצביעות והמצביעים.